שנמצאת בעת. הוא רוצח בן אדם. מה קרה? כאילו שלא קרה כלום? חברים, יש פה מדרון חלקלק, וזה יגיע לכל אחד, בכל שכבות האוכלוסייה. אנחנו פה במטרה למחות נגד שיטור יתר כלפי בני העדה האתיופית. זה לא מקרה ראשון. ואנחנו נורא שמחות לראות שיש פה עוד מגוון של אנשים, לא דווקא מהעדה. זה מאוד חשוב, זה לא מלחמה רק שלנו, זה מלחמה של כולם, צריך להגיד את זה שוב פעם, זה חשוב. ודי, נמאס לנו מהשיטור יתר כלפי הקהילה האתיופית, נמאס מהאפליה הממסדית, מהגזענות הממסדית. באמת למחות על על החוסר הוגנות שעושה המשטרה כלפי יוצאי אתיופיה. אנחנו רואים שוטר ברחוב ואנחנו מפחדים, וזה לא אמור להיות ככה, הם אמורים להשרות בנו ביטחון. וכן יש מקום לשפוט שוטר במצב לחץ, כי כאן הוא נמדד במצבים כאלה, ובמצב הזה הם פישלו. והדבר הכי אבסורד ולמה אנחנו כאן, זה כי המשטרה לא עושה שום דבר, הבן אדם הזה עוד משמש כשוטר. קמים ועדות פעם אחרי פעם, ועדה לא משנה, זה לא שאנחנו רוצים עוד ועדה, אנחנו צריכים מעשים. מעשים שיגינו עליי כאזרח, על החברים שלי, על השכנים שלי, על האוכלוסייה כאזרח. חברים יקרים, תודה לכל מי שהגיע. נא לבוא ולהתקדם אחרי הרכב, אנחנו יורדים לאיילון. בוא נסתכל על התקשרת. אבל אני אומר לך באמת דוגמה, התקשרת היא לא תגיד ישראלי, היא תגיד ממוצא אתיופי, אבל בוא נגיד, האנשים האלה נולדו פה. אין להם שום קשר לאתיופיה. אז מאיפה אתם, כאילו, הסטיגמה הזאת, גם התקשורת מייצרת אותה? סוגיית ההצבעה לכנסת של פלסטין ומזרחי המדינה מעוררת בקרבה מלא מתחים, קונפליקטים ואף אמביוולנטיות. יצאתי רחוב על מנת לפגוש ולשוחח עם בני עמי לאור האיחוד ואולי הפילוג של המפלגות הערביות. נאזם מע הליכוד, נתניהו, נעם. למה הליכוד? הליכוד בלי אחסן, משנו ליום, מן זמן, נעם, נעם. שו סבב? סבב אינו הליכוד בחקר חופשי. انا بجانتخب لانه هاي الدوله بتمثلني شو لو انتخب شو اسمه اذا اجتمع كل الاحزاب الاسلاميه مع بعض الاحزاب العربيه بصوت لا مش مصوت انا مش راح انتخب لانه بينفعونيش اعضاء الكنيسه كلياتهم ليش المهمه هي مش مهمه بالنسبه لي ليش مش مهمه لانه مش مسوين شيء يعني في وبلاي فهمي لانه ابن عرب بنقول خلينا نصوت له مشان يطلعه حسه يعني مزبوط شوي يصير هيك يعني يدافع عنا هو بدافع عنا كذب يعني هو فهمي كيف اما هاي الديوان اللي ماشي بالدوله هاي التلبيات اللي شاني ولقيت لبخيرات للكنيست هي اخزفه من هالدبره شلو برور واخزفه من افتخات شلو قيمو عندي خيبه امل من اعضاء الكنيست العرب بكل ما يخص بعمليات القتل قتل بشكل عام وقتل النساء بشكل خاص كنت بتوقع من اعضاء الكنيست انه يلاقوا حلول جذريه بتخص هاي المواضيع صار لنا سنين اللي في كتير ملفات اللي هي مسكرة مغلقة أو ولا واحد بيعرف عنها ولا إشي والوضع كل يوم بيسيء من سيء لأسوأ كل يوم بنسمع امرأة قتلت كل يوم بنسمع شاب قتل وفيش حل بالنسبة لهذا الموضوع بالنظر ما في أي جدوى التمثيل العربي مش كافي بالكنيسة له جدوى سطحيه يعني مش هالقد يعني مهم جدا جدا يعني بنلاحظ هدم البيوت اللي بتصير بالمجتمع العربي فيش حدا بيسال عنها انت بتيجي عضو الكنيست بعد خراب مالطا زي ما بيقولوا بتوقف وضد القرارات التعسفيه طب وين من الاول ليه معلش تش الموقف من الاول حركه السير هي اهم شيء مدينه مثل مدينه النصر اكبر بلد عربي فيش فيها تحنه مركزيه للبساط في أهمية لوجود أعضاء الكنيسة العرب بالبرلمان الإسرائيلي على أساس أنه هم من الوحيدين اللي بوصلوا صوت الجماهير الفلسطينية العربية بالداخل
من الناحية الثانية بكفيش هذا الإشي. إحنا بنتوقع من الأعضاء الكنيسة العرب بالبرلمان الإسرائيلي هم إنه يحلوا قضايا اللي هي إلها علاقة بالمجتمع العربي الفلسطيني بالداخل. أنا تمشي دقوا لخنوخ شلانو دقوا لتربوط أتسلانو يش كل كخ הרבה כל כך הרבה רציחות וכל כך הרבה דברים שהם פוגעים בנו פשוט מאוד. ואנחנו מקווים שהם יתעוררו קצת ויסטו קצת מהמסלול שלהם, הלא מועיל לנו. כולם מסאולים על هاي الشغلة. فإذا كنت أنت حابب تكون يعني مسؤول وراعي على المجتمع لازم تقدم، لازم تبادر، فهاي كلها مطلوبة. לציבור הפלסטיני היום בתוך ישראל יש דרישה מאוד ברורה שהייצוג הערבי בכנסת יצליח להגיע להישגים חברתיים פוליטיים משמעותיים הקשורים לחייו. שאלה נשאלת, האם נציגיו יצליחו להקשיב לכל המוכזב הזה ויוכלו להציע תוכנית פעולה פוליטית העונה על צרכיו? אני עובדת סוציאלית, מדריכה ראש צוות באגף לשירותים חברתיים בעמק חפר. אני עובדת סוציאלית קהילתית, מנהלת המחלקה לעבודה קהילתית. היום אני מטפלת במשפחות. עובד סוציאלי קהילתי, במרכז הזדמנות חיפה. אנחנו עובדים בעיקר עם נערים בסיכון. מחלקה לשירותים חברתיים, הדר עיר. מרכז מיצוי זכויות לתושבי קריית חיים, קריית שמואל. אני יו"ר ועדה לתכנון טיפול. אני מטפלת פרטני, קבוצתי. אני עובד סוציאלי קהילתי במרכז ילד ומשפחתו. גם כן סטודנט לתואר שני באוניברסיטת חיפה. לימודי שדה מהווים בעצם את אחד המוקדים של העבודה הסוציאלית, כאשר סטודנטים משנה א' מתנסים בעבודה ממשית עם אנשים במצוקה. אני חושבת שהתפקיד שלנו זה באמת ליצור שינוי אצל בני אדם. אנשים לא זוכרים על המחאה החברתית של 2011, הדבר שהתחיל אותה זה שביתת העובדים הסוציאליים. הם נמצאים בכל צומת חשוב שיש לנו בחיים, מרגע הלידה ועד לזקנה. הם יפגשו אותנו ברגעי משבר, בגן הילדים, בכניסה לבית ספר, בפעילות קהילתית, במסגרת הזוגית והמשפחתית, בעבודה, בבית סוהר, בבית חולים, והרשימה עוד ארוכה. הם תמיד יהיו שם בשבילנו, בדרך כלל בצל, יתמכו, ייעצו, ויובילו לשינוי בחיי הפרט, בחיי הקהילה, ואף לשינוי חקיקה. אלו העובדות והעובדים הסוציאליים. מה לדעתכם בעצם תפקיד עובד הסוציאלי צריך לכלול? מהי עבודה סוציאלית בעיניכם? אני חושבת שהתפקיד של עבודה סוציאלית זה באמת להילחם בכל מיני תופעות חברתיות, לעזור לאוכלוסיות מודרות. אני באמת באתי מתחום החינוך, ובאמת פגשתי מאוד בתחום הזה הרבה מקרים עם אנשים עם בעיות, שבאמת הגיעו למצבים שהיו צריכים הרבה עזרה מקצועית. באמת ראיתי את המקום הזה שנושק בין החינוך לטיפול, וראיתי שהמקום הזה מאוד מושך אותי, ואני רוצה להתמקצע בו. בהתנהלות שלי מול עובדים סוציאליים במקומות שעבדתי, ראיתי שיש כל הזמן הסתכלות הרבה יותר כוללת. רואים את המטופל, ורואים אותו בסיטואציה שבה הוא נמצא, ורואים אותו עם המשפחה, ורואים את מה שמקיף את המשפחה, וזה משהו שהוא מאוד נוכח, משהו שמאוד משך אותי, כאילו כל הזמן הרגשתי שזה מה שאני מחפש בתור מטפל ובתור מישהו שעובד עם אנשים ורוצה לעזור להם. מעבר כאילו לטיפול הפרטני, אני חושבת שהעבודה סוציאלית היא עוסקת במגוון מאוד מאוד רחב של תחומים, והטיפול הפרטני זה רק חלק קטן ממה שבאמת אפשר לעשות. בהחלטה של גורמי טיפול במחלקה לשירותים חברתיים בקריית חיים, המשפחה שולבה בתוכנית נושמים לרווחה. אנחנו פונים אליכם בבקשה לאשר למשפחה דיור ציבורי, כדי להעניק למשפחה עתיד ואופק טוב יותר, עם ביטחון בקורת גג קבועה. לרה היא אם חד הורית המשתתפת בתוכנית נושמים לרווחה של אגף הרווחה. זה נשמע טוב. מטרת התוכנית הינה לסייע למשפחות הסובלות מעוני והדרה, בסיוע מיצוי זכויות, סיוע בסילוק חובות והגדלת ההכנסה המשפחתית.
בביקור של העובדות הסוציאליות היום, הן מסייעות לה בפנייה למשרד השיכון בבקשה לקבלת דיור ציבורי. אני מאוד שמחה שאני הכרת את חילי ואת השלומית, והם הרבה עוזרים לי, ומה נגיד? טוב שיש כאלה אנשים בעולם שעוזרים, לא רק לי, לכל המשפחות שצריכים עזרה. אין ספק שהסיפור המוצלח של לרה לא יגיע לתקשורת ולא יקבל תהודה או הערכה ציבורית. הערב מאבקה של אם בשירותי הרווחה על השבתו של בנה הביתה. מה שכן יגיע לתקשורת או לרשתות החברתיות, יהיו בדרך כלל ביקורות והכפשות על עובדים סוציאליים בכל הקשור להוצאת ילדים מביתם. אנחנו מתכנסים לוועדה לתכנון טיפול, היות ויש לנו נערה צעירה, וההחלטה הייתה שבעצם כל גורמי הטיפול שנוגעים לאותה נערה ייפגשו כאן ביחד עם המשפחה כדי לחשוב מה אנחנו עושים מאותה נקודה והלאה. אמרתי כולל הנערה? כולל הנערה עצמה. עכשיו, בעיקרון ילדים שותפים לוועדות לתכנון טיפול, כי אחד הדברים הבסיסיים בבני נוער זה שאם הוא לא יהיה שותף, אז אנחנו יכולים לבנות תוכניות כמה שאנחנו רוצים, אם לא יצאו לפועל. בעוד רגע תיכנס המשפחה עם הנערה לחדר, וכאן הם יפתחו את אשר על ליבם, כאשר ברקע הידיעה שהמלצותיהן של העובדות הסוציאליות, אם תגענה לבית המשפט, יוכלו להכריע את הכף. אני חושבת שכל הנושא של הוצאת ילדים מהבית, זה הרי הנושא שהוא הכי סוער ברשת. ברשת בפייסבוק, בכל מיני קבוצות שישנם, והיות והוועדה הזו היא למעשה אחת הצמתים שיכולה להוביל להוצאה של ילד מהבית, אז הדגש הוא לתהליך שנעשה פה, שישנם מצבים שאין הסכמות ואנחנו חושבים שילד בסיכון, אז אנחנו מביאים את זה לפתחו של בית משפט לנוער, ובית המשפט הוא זה שמחליט אם צריך לחייב את המשפחה ואת הילד בתוכנית, או שמקשיב להורים, גם זה קורה, זה עובד לכל הכיוונים. אך מסתבר שלא מעט מהמקרים הם הפוכים, הורים שמבקשים שימצא לילדם סידור הולם מחוץ לבית. יש מצבים שההורים סבורים שסידור מחוץ לבית יסייע לילד שלהם יותר, והם ממש מבקשים את זה. לפעמים אנחנו צריכים לשכנע אותם, בואו תנו הזדמנות לעצמכם לסייע לו בקהילה עם השירותים שאנחנו ניתן לכם. בשיחות עם עובדות ועובדים סוציאליים מתגלה קשת רחבה של עיסוקים ותחומי פעילות. העובדים הסוציאליים בכלא בעצם פוגשים את האסיר מהרגע הראשון שהוא מגיע אל הכלא, ועורכים לו בעצם תוכנית טיפול, אם זה לעברייני מין, אלימות, אלימות כללית, אלימות במשפחה, גמילה מסמים. בעצם האסיר יכול להיכנס לכלא כעבריין ולצאת ממנו משוקם ולהשתלב בקהילה מחדש. אני התחלתי לעבוד לפני 12 שנה כעובדת סוציאלית. עבדתי בעיקר באיתור וייצוג בני נוער בסיכון, עבדתי בשכונות עד 11 בלילה, הסתובבתי, ישבתי איתם בגנים ציבוריים. עברו השנים, עשיתי כמה קורסי הכשרה, גם עו"ס לחוק הנוער, גם מדריכת סטודנטים, והיום אני אחראית על צוות של עובדים וגם סגנית המנהלת. להיות מדריך זה להיות אחראי על צוות של עובדות סוציאליות, כל אחת עוסקת בתחום אחר. כרגע יש לי בצוות 11 עובדות, כל אחת באמת אחראית על תחומי גם מומחיות וידע, והקשר איתי הוא בעצם לתת להם איזשהו מענה מקצועי מתמשך ותהליך של למידה מתמשך, לשפר את היכולות שלהם, את ההישגים שלהם, לתת גיבוי, לכוון. כל העבודה שלנו מבוססת על פיתוח מנהיגות מקומית של התושבים בתוך השכונות, ותושבים בסופו של דבר מחליטים בכוחות בעצמם איזה נושאים הם רוצים לקדם בתוך השכונה שלהם. ככל שמתעמקים בעשייה של העובדות והעובדים הסוציאליים, נחשפים לעולם הערכים שהם מביאים איתם למקצוע, ולא פעם הבנה שמדובר בעשייה פוליטית לשינוי ותיקון פני החברה. אם אתה לא בא עם ערכים של צדק חברתי, של אחריות ומחויבות חברתית, של מודעות לגבי כל הנושא הזה של עוני והדרה ולצמצם פערים. הרבה פעמים ההשפעה נמיות היא פוליטית בעצם, נכון? נכון. קודם כל מקצוע העבודה הסוציאלית הוא הכי פוליטי בכל המקצועות. אני חושבת שהעבודה הסוציאלית היא באה לשנות, וכל שינוי זה משינוי במאזני כוח. זה לא משנה, אם אתה עושה שינוי עם אישה שהיא מוכה בבית, ואז אתה משנה את הכוח ואז היא קצת יותר חזקה, או ילד מוכה, או אם אתה הולך לקהילה,
ובונה קבוצות, והקבוצות האלו מביאות לשינוי בתוך השכונה שלהם. אז הם שמים את השכונה שלהם על סדר העדיפות העירוני או של רשויות אחרות. זה אומר, איך שלא תסתכל על המקצוע הזה, זה מקצוע פוליטי. הייתה לי ההזדמנות להיות שותפה עם עוד עובדים סוציאליים לשינוי בפרקטיקת מדיניות. בעצם בחלון ההזדמנויות הזה שקם, ביחד עם עוד ארגונים וגופים שונים, הגענו לוועדות הכנסת ואנחנו הבאנו את הסיפורים של האנשים בעצם שמנותקים ממים, וככה הצלחנו להוביל לזה שאנשים שחיים בעוני בעצם לא ינתקו אותם ממים. כל עובד סוציאלי יכול להביא מקרים שהוא מטפל בהם פרטנית לכנסת, להוביל שינוי חקיקה ושינוי בעצם בחיים של כל האנשים בארץ. עוד שינויים שהעובדים הסוציאליים לוקחים בהם חלק הם דרך שיתופי פעולה עם מערכת הבריאות, מערכת החינוך, המשפט והעירייה. אין יום כמעט שאני לא מדברת עם העובדת סוציאלית בבית חולים, מדברים על מקרים ספציפיים, על תגובה של נשים ללידות שלהם, גם על הפן שכאילו הסיכונים של אחרי לידה שיפתחו דיכאונות, והעובדת סוציאלית יש לה ראייה שהיא ראייה שונה, יש לה זמן אחר, היא יודעת להפעיל כוחות שאנחנו לא יודעים להפעיל אותם. הקשר הישיר בין הרופאים לבין העובדה הסוציאלית הוא יומיומי, זה כולל גם הצוות הסיעודי. אני לא ידעתי כמה העובדה הסוציאלית, כאילו במהלך היום-יום שלנו בעבודה השוטפת, כאילו כמה הוא הכרחי. השיתוף פעולה עם עובדים סוציאליים הוא נמצא באופן שוטף. העובד סוציאלי יכול להבחין בעיות שהן צריכות איזשהו מימוש זכויות. מחשבה לאיפה להפנות אותו, הכיוון הזה של להפנות את זה, ואז כאילו צריך להמשיך את זה עם איש מקצוע בתחום המשפטים, כי זה של, עניין של מימוש זכויות. אבל תמיד הזיהוי הראשוני הזה זה משהו שהוא מאוד חשוב, כי אנשים לפעמים מאבדים את הכיוון. בלבנון השנייה, את כל העיר ניהלתי אז ב-2006 מתוך אינטואיציה. ההחלטה הראשונה הייתה לאייש את 106 עם העובדים הסוציאליים, ואף אחד מסביבי לא הבין מה אתה צריך אותם שם. אמרתי, אם יש משהו שיגמור את העיר הזאת, זה אווירת פאניקה. ואם יש משהו שיכול לחסום כל התרחשות מסוג זה, זה האנשים האלה. הם יודעים לדבר עם האדם, לשמוע את קולו, את הטונים של קולו, ולהחליט את ההחלטות הנכונות. אני גאה בהיותכם עובדים ערכיים, מקצועיים, רגישים ומעניקים. גאה במסירותכם. בכל שעות היממה, בשגרה ובחירום, למען תושבי העיר חיפה. בכל בן אדם, באשר הוא אדם, תמון עובד סוציאלי. ולכן אמרתנו לכולם, תטפחו את העובד הסוציאלי שבכם. עבודה סוציאלית היא מקצוע שהוא מתבסס על אינטואיציה, או משהו שמתבסס יותר על כלים מדעיים. ראיתי שהחלק האינטואיטיבי הוא מאוד מאוד קיים ונמצא. אני חושבת שלכן, כשבוחרים את המקצוע, אדם צריך לראות שיש לו את הבסיס הזה. אני חושבת שהשילוב שבין השניים הוא השילוב המנצח. פרופסור מירי כהן, ראשת בית ספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטת חיפה, מתארת את תהליך ההכשרה של העובדות והעובדים הסוציאליים. הלימודים מורכבים משלוש תוכניות. תוכנית BA לתואר ראשון, תוכנית MA, תואר שני ותוכנית דוקטורט. התוכנית מורכבת מלימודים תיאורטיים, לימודים שממוקדים במיומנויות של התערבות, של עבודה עם אנשים, עם קבוצות, עם קהילות, ולימודי שדה. לימודי שדה מהווים בעצם את אחד המוקדים של העבודה הסוציאלית, כאשר סטודנטים משנה א' מתנסים בעבודה ממשית עם אנשים במצוקה. אנחנו מדגישים נושאים כמו ראייה של בעיות חברתיות, לא רק בעיית הפרט, אלא לראות את בעיית הפרט בהקשר החברתי, בהקשר של זכויות של אנשים. אנחנו שמים דגש על תהליכים אישיים שהסטודנטים עוברים, תהליכים של מודעות לעמדות שלהם, לרגשות שלהם, לתגובות שלהם, לפונים שלהם, למטופלים שלהם, כדי להכשיר אותם להיות מיומנים יותר בעבודה שלהם. התוכנית מיועדת לתת לסטודנטים בסיס איתן של ידע, מיומנויות, יכולות, כדי לסייע להם להתמודד יותר טוב ולשפר את איכות החיים שלהם. לעתים הבחירה להיות עובד סוציאלי קשורה למפגש עם עובדים סוציאליים במהלך החיים. כך קרה לסעיד עוואבדה, עובד סוציאלי קהילתי בלשכת הרווחה בעיריית נצרת, או סטודנט לתואר שני באוניברסיטת חיפה במסלול של מנהיגות ושינוי חברתי.
أول مرة التقيت فيها مع عمال اجتماعيين لما أنا كنت جيل 17 سنة 16-17 سنة كان في برنامج القيادة اللي كان بده أهله شباب يقود المجتمع للتغيير عشان يعملوا تغيير. تعرفت عمال اجتماعيين اللي بالفعل عمالهم بياخذوا مسؤولية يغيروا بالناس يدخلوا بحياة الناس للإجابة ويلاقوا فرص إيجابية إنه الشباب والصبايا والناس اللي وجمهور مختلف من الناس إنه يتوجهوا نحو الطرق الصحيحة والسليمة وللتغيير للإجابة. فمن هون أنا تعرفت عليه وقررت أكون إنه واحد من هذول العمال الاجتماعيين. أولها لقيت كتير صراعات وصعوبة جداً بين الناس اللي حوالي أصحابي اللي تخرجوا معي بالثانويات أهلي إنه أي موضوع أنت رايح فيش فيه مصاري فيش فيه مستقبل موضوع كله المشاكل راح يأثر عليك وعولادك ومستقبلك. مع كل هذا كان في إشي ببطني كل لا إنه أنا بحب الموضوع أنا بحب الناس. האהבה לאנשים עליה מדבר סעיד והרצון לסייע לזולת עם העוצמה והמהות של העבודה הסוציאלית. איך העולם היה נראה אם לא היו עובדים סוציאליים? אני לא חושבת שאפשר לוותר על עבודה סוציאלית, כי הם מתעסקים במשהו מאוד מאוד ייחודי, שיש להם את הראייה הכללית הזאת של לראות את הפרט, את הפרט בתוך החברה. אי אפשר להחליף אותנו באיזשהו פקיד שממצא זכויות, כי זה לא התפקיד שלנו. באמת, שומרי הסף. עולם ללא חמלה. ללא עובדים סוציאליים, השירות בבתי הסוהר יכול להיות מאוד מאוד קשה. עובד סוציאלי נמצא בכל מקום שיש צורך בהגנה על זכויות או מיצוי זכויות. אני חושבת שהערך הכי חשוב בחיים שלנו זה רווחה. ולדעתי לכן, בגלל שהמקצוע הזה מזוהה עם הערך הזה, אז אי אפשר לוותר עליו. ברגע שהסיר נכנס, זה בעצם מצב לחץ מאוד מאוד קיצוני. בן אדם שיש לו חיים בחוץ, הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה, פתאום מגיע למקום שבעצם מצירים את כל הצעדים שלו. גם היום חברות הייטק שרואות את עצמם כמובילות, יש להם היום עובד סוציאלי או מישהו שמאוד דואג לרווחה של העובדים עצמם. הרבה אוכלוסיות שאם לא היה את העובדים הסוציאליים שיטפלו בהם, אז כאילו מי כן יטפל בהם? אני חושבת שזה העולם קצת פחות טוב. בלי עובדים סוציאליים, כן. אני חושבת שיש משהו בעשייה שלנו שהיא מנסה להיות מדויקת לאדם. באמת לנסות לראות מי האדם ולהגיש לו את העזרה שהוא צריך. עולם בלי עבודה סוציאלית היה עולם יותר קפיטליסטי, יותר דורסני. עולם שאין בו חמלה. עולם מפורק יותר, מפורר יותר, כי עבודה סוציאלית היא בעצם מביאה את הרוח של הפרספקטיבה של השיתוף. העבודה הסוציאלית עושה את העולם טוב יותר. וכל הזמן מזכירה לכל העולם שיש משהו בתוכנו שצריך להוציא אותו החוצה לאנושות. פוטנציאלית אין אדם שלאורך חייו אינו נפגש בעובדים סוציאליים, אם בהקשר של מצב בעייתי או אפילו נורמטיבי. נראה שלעובדים סוציאליים יש סיפורים רבים ומגוונים מהשטח שהתקשורת אף יכלה לחזר אחריהם. אך הם, כסוכני השינוי שבשטח, נעדרים מהתקשורת. אז מהי הסיבה לכך? חלק מהנושאים שאנחנו עוסקים בהם כעובדים סוציאליים הם קשים לצילום. גם לא ניתן לצלם אותם מסיבות של סודיות מקצועית. עובד סוציאלי לא יכול לצלם ילדים בסיכון, לא יכול לצלם נושאים שקשורים בבעיה של לקוח שמטופל שלהם. עובדים סוציאליים, מרביתם, לא מעורבים בנושא של מדיה. הם מיומנים מאוד בשיטות של עבודה קבוצתית, של עבודה עם יחידים ועבודה קהילתית, אבל הם לא משתמשים במדיה כאמצעי לשינוי חברתי. איך בעצם התדמית של העובד הסוציאלי מוצגת? איך העובד הסוציאלי מוצג בתקשורת, בכתבות שאנחנו ככה רואים גם בחדשות, גם שרצות בפייסבוק? עצומות. לפעמים יש מחסומים שאי אפשר לעבור אותם כי הם תפורים בתוך התפקיד של העובד הסוציאלי. העובד הסוציאלי לא יכול להגן על עצמו כי בשביל להגן על עצמו הוא צריך לחשוף את המטופלים שלו. אז הוא לא יעשה את זה והוא נשאר כל הזמן, הוא כל הזמן נשאר בעצם הוא נשאר התוקף והוא נשאר הרע בסיפור. כי אין לו אפשרות להגן על עצמו מעצם התפקיד שלו וזה בעיניי זה מאוד טרגי. אני חושבת שצריך להציג בתקשורת את הצדדים הנוספים שיש בעבודה סוציאלית, משום שיש הרבה מקומות שבהם יש סטיגמה על עבודה סוציאלית, כאילו כל מה שהעובדים סוציאליים עושים זה להוציא ילדים מהבית.
ולכן אנשים בשכונות קשות לא פוחדים, פשוט פוחדים להשתמש בשירותים שיכולים להיות לעזרתם בגלל אותה סטיגמה. מה לדעתכם צריך לעשות כדי לשפר את התדמית? עד שהתחלתי ללמוד, לא הייתי חשוף כאילו למעיט מהעבודה ומההשקעה שכרוכה בתוך המקצוע הזה, לספקטרום כאילו הרחב שכלול בתוך המקצוע הזה. אני חושב שפשוט צריך לצאת החוצה, להראות את העבודה, להראות שזה מקצוע, שזה לא איזשהו תפקיד. אני חושבת שהבעיה היא לא של העובדים סוציאליים עצמם, אלא יותר של התקשורת. זאת אומרת, של איך אנחנו מוצגים ומתי אנחנו מוצגים. כי אני לא רואה שמראים דברים טובים ונהדרים שעובדים סוציאליים עושים מדי יום. בעולם שבו תוכניות טלוויזיה חושפות ומאדירות בעלי מקצועות רבים, כמו שוטרים, עורכי דין, פסיכולוגים, רופאים ומילדות, אין ספק, לפחות לחלק מהעובדות הסוציאליות, שהדימוי של המקצוע יוכל להשתפר באמצעות סדרת טלוויזיה. לא היה מזיק, הייתה לנו סדרה, כמו ER כזה, סדרה על עובדים סוציאליים, כמו שיש משטרה, על בית חולים. מעניין, אנחנו כן אוכלוסייה מעניינת, פחות מדי נחשפת ונחוות כמעניינת. אבל יש לנו סיפורים, חבל על הזמן.